יותר גרוע, אז... השאלה, האם זה נכון למשפט הזה? השאלה, האם המשפט שאומר, אם יש לך בעיה ותתעלה ממנה, היא תבוא יותר גדולה עד שתפתור אותה? לא חייב. מצד אחד כן, מצד אחד לא. איך יודעים? איך יודעים בוודאות של 100%, האם התשובה היא כן, לא, לא יודעים. יודעים, בודקים את ההגדרות, בודקים את ההגדרות. מה ההגדרה של להתעלם? להתעלם. מה ההגדרה של להיות יותר גדול? יותר גדול. האם ההגדרה של להתעלם ויהיה יותר גדול זה הגדרות זהות? לא. לא, אז זה לא מחויב. תראי, אם יש לך בעיה ותתעלמי ממנה, יכול להיות שהיא תחזור על עצמה, יכול להיות שתבוא בעיה יותר גדולה, ויכול להיות שהיא גם תעלם. יש שאלה אופציות. האם מחויב שאם זה... אין, נגיד. האם מחויב? האם מחויב שאם תתעלמי, תבוא בעיה יותר גדולה? לא. יכול להיות שאם תתעלמי, גם הבעיה תיגמר. נגיד שיש לך מריבה עם מישהו, ואם את לא תתעלמי מזה, אז כל הזמן את שופכת שמן למדורה. תתעלמי, הוא ימשיך לראות חצים, יחשוב שהוא הניש אותך, וזהו. וזהו, סיימנו את המריבה. אבל אם את לא תתעלמי, אז כל הזמן נמשיך הלאה. אין דוגמה. מצד שני יכול להיות הפוך, שאם תתעלמי זה המשיך הלאה, ויהיה יותר גבוה. אין בזה כללים ברורים. טוב, הבנו את זה. רצו אותי להגיד באלימות. אה? את קיבלת תשובה? מה התשובה שקיבלת? כן, שזה לא מחויב. הכל מחויב. נכון, יכול להיות שככה, יכול להיות שככה. הדבר הכי שאנחנו יודעים בוודאות, זה שאם תתעלמי, זה אומר שלא הגבת. אבל מה יקרה אחר כך? מי יודע מה יקרה אחר כך? אולי אחר כך יקרה ככה, אולי יקרה הפוך, אולי יגיד אם היא לא מגיבה לי, הוא פתאום מרגיש רע מזה שהוא פוגע בך, הוא יגיד, וואלה, לא נעים לי, גם פגעתי בה, ואיך היא בכלל לא הגיבה, כנראה שהיא כל כך טובה, והוא יחוש רגשות השם, הוא יבוא להתנצל. או הפוך. או הפוך, את לא באמת יודעת מה היא. מאיפה זה בא שהיא דווקא רוצה להגיד, שהיא דווקא אותה? היא לא אמרה שהיא רוצה, היא רק שאלה. היא לא אמרה, היא רק שאלה. החשש הוא מלהתמודד, אז החשש מעבר לזה, זה שאם אני לא אתמודד, אז זה יבוא עליי יותר בהפוכה, אם זה לא משנה ולא מכונה. אבל זה לא שתי שאלות שונות? החשש להתמודד זה משהו אחד, והחשש, אם זה לא יחזור אליי, זה משהו אחר. חברים, אם היא רוצה להתמודד, שתתמודד. לא, לא, אני דיברתי על נושא אחר. האם זה שלא תתמודדי, האם זה אומר שיהיה יותר גרוע? תשובה לא מחויב, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. מי שאמר לך שבטוח יהיה יותר גרוע, אז מה את אומרת לא? אולי לא? בוא נמצא היפוך, בוא נביא איזו תשובה ככה שתהיה בהפוך על הפוך. בטוח יהיה יותר גרוע, בטוח יהיה יותר טוב. קודם כל תראו, לא, תראו דוגמה, נגיד שמישהו אומר לה, אם לא תגיבי, יהיה יותר גרוע. אבל מי אמר מה אני צריכה להגיב? אולי אני צריכה להגיב הפוך. נגיד שמישהו רב איתך, לדוגמה. בוא ניתן דוגמה ספציפית, מישהו רב איתך, ומישהו אומר לך מהצד, מה, את לא מגיבה? אם לא תגיבי, הוא יעשה יותר גרוע. נכון? נכון. אז את אומרת, לא, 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 זה בדיוק הפוך. הסיבה שהוא רב איתי וכל פעם הוא עושה יותר גרוע, זה כי אני ממשיכה להגיב לו. אני צריכה לגמרי לא להגיב, זהו, בכלל, להתעלם לגמרי. להוריד לו כל רצון לקונפליקט. מי מחליט? מי יודע אם התגובה, כאילו גם אם זה נכון שצריך להגיב, מי יודע מה להגיב? אולי להגיב בחוסר תגובה, אולי להגיב בעודף תגובה. בקיצור, הדברים לא מוחלטים. הוא יפעל פעם נוספת לפי פרמטרים מסוימים, ואת תגיב או לא לפי מה בא לך להגיב. זה לא קשור למה יהיה בפעם הבאה. לא יכולה לדעת מה יהיה בפעם הבאה. קחי נגיד את הישראלים והפלסטינים. אם היו מגיבים יותר, זה ייפסק או לא? אתה לא יכול לדעת. כי לפעמים מה שהם, הטריגר שעושה לאנשים להגיב זה שאנשים לא מגיבים. למשל, כשאתה רואה ילדים בגן משחקים. זאת האמת. תמיד יש ילד שכאילו זה שנושך וזה שמרביץ. והוא תמיד לוקח את אלה שלא מגיבים. ודווקא אם הם כן יגיבו, לא, אז הוא לא ירצה. שלא נכון. כאילו, שיש כאלה שנמשכים לכאילו מישהו שנראה כחלש יותר. אוקיי, ובגלל שהם לא מגיבים החלשים? ובגלל שהחלש, כי הוא לא מגיב, לא זה... למה? אבל הוא מגיב בפגעו בי... מה זאת אומרת? שזה גם סוג של... זאת אומרת, גם לא... גם לילדים כביכול החלשים, יש איזה סוג של תגובה. אז א', זה לאו דווקא חייב להיות... להיראות בפועל. לפעמים זה...
וגם דברים פנימיים נגיד פחד. זה סוג של תגובה למשהו. כן, אז... ואז הסוג של... זה ככה אינטראקציה, זה סוג של אינטראקציה בין מי שמוקד לבין מי ש... כן, יש תגובה. אני מקווה את התגובה הזאת שאתה מראה שאתה מפחד. בואי תקשיבי בהפוך על הפוך. בואי תקשיבי בהפוך על הפוך. נגיד ילד שמרביץ לילדים חלשים ממנו. והילד החלש לא מגיב. נראה שהוא לא מגיב, ואז הוא ממשיך להרביץ שלו. אני אומר לך שזה הפוך. הסיבה שהוא ממשיך להרביץ לו זה כי הוא מגיב. עכשיו, במה הוא מגיב? בואו נחשב על השכל שבדבר. לא, שנייה, בואו נחשב על השכל שבדבר. למה הוא מרביץ לו? כי הוא רוצה להרגיש חזק. נכון? זאת אומרת שהתגובה של החלש גורמת לו להרגיש חזק. לו יצויר שלא היית מגיב בכלל, או נגיד היית מגיב יותר, או נגיד שהיית עושה בהפוך על הפוך, היית מגיב ונכנע. ברמה כל כך נכנע, עד כדי כך שזה כבר לא מרגש אותו להרביץ לך, כי הוא אומר, בסדר, נו, אני כבר יודע שאני יכול לעשות את זה. גם ילד שמתעלל בילדים אחרים, הוא לא הולך לקיר ומרביץ לו, כי הוא אומר, בסדר, אני יודע שאני יכול לעשות את זה, זה לא מרגש אותי. אבל הקיר לא מגיב, אבל זאת אומרת, בגלל שאתה כאילו מראה טיפה התנגדות, ואז מנצחים אותך, וואלה, יש פה תגובה, אבל אם הבן אדם לא יגיב בכלל, אז זה לא מעניין. זאת אומרת שאו שתגיב, זאת אומרת שבעיקרון יכול להיות שאתה צריך להגיב באלימות, אבל אז גם יכול להיות מצב שאם אתה תגיב באלימות בחזרה, נגיד, עכשיו זה יותר מאתגר אותי. ומצד שני, אולי אתה צריך להגיב בלהיכנע. תיכנע מראש, אם מישהו בא להרביץ לך, תגיד לו תרביץ לי, וזהו. דוגמה. נגיד המציאות, אתה נלחם במציאות, למה המציאות ממשיכה להרביץ לך? כי אתה מתנגד. או שתתנגד עד הסוף, או שתיכנע עד הסוף. אבל מה קורה? אתה גם לא נכנע, וגם לא... אתה גם לא אומר, אמא, אני נלחם עד הסוף. אני מעכשיו, הכל יהיה פה כרצוני, ואם לא, או שאני משמיד את המציאות, או שהיא משמידה אותי. אתה לא אומר כזה דבר. אוקיי, אז בוא תיכנע. למה שאני אכנע? אז זה מחייב. אז תסבול, אז פעם ככה, פעם ככה. לקחת צד אחד, זה הופך את זה למחויב, או להיכנע עד הסוף. זה הוא יסביר לך. מה קורה כשאתה לוקח צד אחד, שאין אותו כשאתה באמצע? איזה דבר, רק כשאתה נשאר באמצע, יש אותו, ואם תיקח את אחד מהצדים, אין אותו. נגיד אותו ברם? לא, הנה מה שהוא אמר, נגיד מול המציאות, או שתילחם במציאות עד הסוף שהכל יקר צונך, או שתיכנע. כן, ואז מה השאלה? איזה יתרון יש אותו רק אם אתה באמצע? איזה יתרון יש רק אם אתה בקצה? מה שדיברנו, איזה יתרון יש רק אם אתה בקצה, יש משהו שלא יכול, שבטוח לא יקרה. לא יהיה לך רע יותר. למה אם תבחר צד? או שאתה מנוצח, אתה מנוצח טוטלית, או שאתה מנצח טוטלית. אתה מסיים את המשחק, כאילו. כי או שניצחת עד הסוף, נגיד שבן אדם אומר, אני החלטתי שאני רוצה להגיד מישהו כמוהו לדוגמה, שהוא נראה לי כזה רציני, הוא אומר, אין מצב שאני ארצה להרגיש רע, אל תרמו אותי, כל חרטה, אני רוצה להרגיש טוב ואך ורק טוב. עכשיו, אם הוא היה רציני, הוא הולך עם זה עד הסוף, אומר, זהו, עכשיו, או שאני משיג את המטרה להרגיש רק טוב, או שהמציאות תשמיד אותי, כאילו, או שאני משמיד, כאילו, או שאני אכריח את המציאות לגרום להרגיש רק טוב, או שהמציאות חסל אותי, כאילו אני אמות בחיפוש. יפה. מה היה קורה? אז או שהוא היה באמת מצליח לנצח את המשחק, שהוא מרגיש רק טוב, או שהוא היה מת, נגיד, מת, נעלם, משהו, משתגע, משהו כזה, וגם נגמר המשחק. עכשיו, או שיש לו אופציה אחרת, להיכנע. להגיד, אוקיי, אני לא מתווכח יותר, לא מביא את דעתי, טוב, רע, לא יודע שום דבר, אז זהו. גם כן אין בעיה. אבל הוא, מה הוא עושה? מצד אחד הוא אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, אני זה, מצד שני שאומרים לו, טוב, בוא תתאמץ עוד קצת, אז אין לי כוח, אני לא יודע, זה לא בשליטתי, זה הגוף שלי השתלט עליי, זה מישהו השתלט עליי. מה השתלט עליי? מה זה השתלט עליי? אמר, אתה רוצה להגיד, אף אחד לא השתלט עליך, תלחם, הוא השתלט עליך, כך תחסל אותו, מה זה השתלט עליך? איזה דברים האלה? הוא השתלט עליי. לא, זה הוא השתלט עליי? מה זה הדברים האלה? מה עם האמצע שאתה אומר באמצע? ובאמצע יש משחק. כי אם אתה הולך לקצוות, לא יהיה משחק. כי אז זה שיחסלו אותך, או שאתה תחסל. אם אתה רוצה שהמשחק ימשיך, אתה צריך קצת להיקשר, קצת נצח, קצת להפסיד, ואז יש אקשן. הבנו? יש לי עוד משהו לקטע לילד האלים והבחור שקראת המקוד. יש גם פעמים מקרה שהילד החלש יכול להגיד לו, אתה יכול להרביץ לי מהם עד מחר, וזה לא משנה. אם הוא ישתכנע שאתה באמת לא משנה לך, הוא יפסיק. עשו לי זה גם פעמים. אתה שמעת מה אמרתי?
אם הוא ישתכנע שזה באמת לא משנה לך, אם הבן אדם המכה ישתכנע שהשני באמת זה לא משנה לו, הוא יפסיק. עוד פעם. זה שמרביץ. נגיד יש מישהו מרביצים לו, והוא אומר, תקשיב, אתה יכול להרביץ לי כמה שאתה רוצה, אני לא מגיב. תגיד, רגע, תקשיב רגע. אחד מרביץ לך. אם אתה אומר לו, אני לא מגיב יותר. תרביץ כמה שאתה רוצה, אני לא מגיב. הוא יפסיק להרביץ לך אם הוא יהיה בטוח שלא תגיב. איך אני יודע? בדיוק כמו אותה סיבה שהוא לא מרביץ לכיסא, כי הוא יודע שהכיסא לא יגיב. נכון? למה הוא לא מרביץ לכיסא? למה דווקא לך? הוא אומר, הוא אולי יגיב, וזה לא יגיב. זאת אומרת שאם הוא היה בטוח שלא משנה מה הוא יעשה, לא תגיב. בסדר, מבחינתו כבר יכול ללכת לתת מכות לקיר, למה להרביץ לך? אבל יש כאלה, לא מכיר גם. לא, אבל זה לא נכון. כן, מדליזם, מה? זה לא אותו דבר. תבין מה שאני אומר. להעביר הוא מרביץ, כי גם הקיר מגיב. להעביר הוא מרביץ, לא, האוויר לא מגיב. זאת אומרת, אם היה בטוח שאתה לא מגיב בכלל, כמו שהאוויר לא מגיב, תבעד בפיל שיש פה, הוא לא מגיב, זה בשביל מה ניבות. יפה, אם היה בטוח שאתה בכלל לא מגיב, אז זה לא נותן לו שום אינטראקציה, כי לא יהיה לו שום... אני רק יודע שזה עושה לי חסר סיפוק. אה? עכשיו אני מבין מה רבי נחמן מתכוון שאומר... אני חושב שאני חושב. אוקיי. כרגע, כשאמר... שוקד, שאומר ש... איך הוא אמר את זה? אתה רוצה להגיע לאן? תחזור עצור בתשובה? לא. אה, כן, נשמע מזיונות ואשתו. אז זה לא כלום הזה, מתכוון. מה? חבק, חבק. מה זה אומר לשמוע בזיונות ואשתו? זה מטרים בכלל את כל הצעת. של רבי נחמן. ישמע ביזיונו, שאם מישהו מבזה אותך, תידום ותשתוק. מה זה ידום? ידום זה בלב, ישתוק זה בפה. גם תשתוק, אל תענה לו, וגם בלב שלך תשתוק. לא רק אל תענה לו בפה, גם אל תענה לו בלב. אולי גם אל תענה לו בראש. כן, זה נקרא ידום, זה ידום. ידום זה... מה זה, כאילו... ישתוק זה כלפי חוץ, ידום זה בפנים. גם סתם בא איזה מישהו גדף אותי, או לא יודע מה יוצא. גם תשתוק, וגם ידום. בלב תידום. כאילו לא ל... אתה צריך להיות חיריק. מה זה חרבי נחמן? לא תהיה חיריק. תהיה כמה שיותר קטן. חיריק נקודה עד שלא יראו אותך, ואז תעלם וזהו. עכשיו. אני אומר, אחד ההיבטים זה שאתה מנטרל את השני בכלל. אתה מנטרל את זה שבא וגדף אותך לדוגמה. זה אחד ההיבטים. הגידוף, המשחק נוצר רק כשיש קונפליקט. אם אתה לא מתנגד בכלל, גם אין קונפליקט. כן. הבנו. כן, דבר. הייתה דוגמה קודם, שצורה מסוימת, שאם אתה מתעלים מהבעיה, היא כן גודלת. יש... עוד פעם? קודם, נתן דוגמה קודם. שמחויב שאם אתה מתעלם? כן, כן. בדוגמה שהוא נתן. מי נתן דוגמה? לא משנה, אני יכול להגיד דוגמאות אחרות. תביא דוגמה שמה? נגיד, חולי מסוים. כן. חולי מסוימת. שאם אתה תטפל בה, אז תדע שתערוב את הבן אדם. מחויב. אולי תיפסק פתאום. אולי אם אתה תיקח תרופות, יכול להיות שזה רק עשה סיבוך של המחלה ואז אתה תמות. גם זה קרה. אם לא תנקה את הבעיה... אם יש נקה... מה? אז מחויב שהוא יתלכלך. בוא נחשוב על זה. בוא נחשוב על זה. רגע, לא... לא, קודם כל נתחיל במחלה. מחלה זה דוגמה יותר טובה. מחלה זה לא דוגמה טובה. למה חור בשם? רגע. בסוף תעקור אותה. ואם לא יקם לך. תקשיבו, בואו ניקח דוגמה של מחלה. למה במחלה דוגמה לא כל כך טובה? כי מחלה זה משהו שהוא בעינינו נתפס כחצי אקראי. ומאחר שזה חצי אקראי, אתה אומר לך, תדע, אולי אם לא תגיב, אולי דווקא באופן אקראי זה ייפסק. מה אתה יודע, אולי תן לטבע לעשות את שלו ואל תתערב. אתה יודע, הוא מדבר, הוא נותן דוגמה אחרת. הוא אומר, בוא נגיד שנגיד חותכים אותך. אם לא תגיב, לא יהיה יד. מחויב. נכון? כן. לא, מי חותך? אבל החותך יכול להחזיק. לא משנה, רגע, בוא נחשוב בהיגיון. מה ההבדל? מה היא שאלה קודם? היא שאלה שאלה. היא אמרה, בוא ננתח את זה, היא שאלה שאלה. היא אמרה ככה. אם לא תגיב, האם מחויב שהבעיה תגדל? אמרנו שזה לא מחויב, כי לא תגיב ובעיה תגדל, זה לא אותה הגדרה. הוא אומר, הנה, יש דוגמה. שאם לא תגיב, מחויב שהבעיה תגדל. זה גם לא נכלל בהגדרה. רגע, בוא נראה. אבל זה אמר שבלי יד זה בעיה, אז אתה תתחיל לשאול בכיוון הזה. לא, אבל מה הצד שזה בעיה? כי אני לא אמרתי לה,
זה יגדל, אבל מי אמר שזה בעיה? אמרתי לו, מי אמר שזה יגדל? אולי זה יקטן. למה? כי אני הכנסתי לה את הרכיב של האקראיות. אמרתי לה, תראי, זה באופן אקראי.